השטן. אלוהים הוא מעל השטן, ומתחת לאלוהים יש את המלאכים הטובים ויש את השטן. נסביר את ההבדל עוד פעם. התפיסה הרגילה אומרת שאלוהים בצד אחד, השטן בצד השני, פה זה הטוב, פה זה הרע, וזה התפיסה. אבל זה לא נכון. אלוהים הוא בראש הפירמידה, ועכשיו אלוהים מצידו יכול או שרק הוא קיים, אוקיי? לאלוהים יש שני מצבים. מצב אחד זה רק הוא קיים. אם רק הוא קיים, אתה לא קיים, בסדר? אין טוב, אין רע, אין שום דבר. אבל אלוהים יש לו עוד אופציה, שהוא אומר לא רק אני קיים, עוד מישהו קיים. עכשיו, ברגע שאלוהים אומר עוד מישהו קיים, אז עכשיו זה מתחלק לשניים, למלאכי חבלה ולמלאכים טובים. אבל ואלוהים עצמו מהו? אלוהים עצמו הוא לא יותר טוב מאשר רע ולא יותר רע מאשר טוב. אלוהים הוא גם הכי רע וגם הכי טוב. תמיד זאת אומרת, אם מראש מגדירים את אלוהים כדבר שהוא רק טוב, אז באמת יש שאלה. כי אם הכל מאלוהים, אז איך יכול להיות שיש גם רע? אני אסביר יותר מזה, כי לא משנה אם אתה, תראה, אם הראשון בשרשרת הוא רק טוב, אז נגיד איך קורה רע? אז יגידו, הרע זה מהשטן, אבל זה לא יכול להיות, איך בכלל נהיה השטן? אם אלוהים הוא רק טוב, אז איך יכול להיות שיהיה משהו שהוא לא רק טוב? תבין, עכשיו, האם אתה מסכים איתי עובדתית שיש דברים שהם לא רק טובים? עובדתית, בחוויה שלך. עכשיו, אם יש דברים שהם לא רק טובים, זאת אומרת שהראשון הוא לא יכול להיות רק טוב. כי אם הוא היה רק טוב, אז לא יכול להיות שהיה ממנו משהו שהוא לא רק טוב. ולכן, שאני אומר להיות אלוהים, לא הכוונה תהיה רק טוב, או תהיה רק נחמד, או תהיה רק לא יודע מה, אוקיי? להיות אלוהים פירושו להיות הדבר שהוא סך כל הדברים. שבתוכך אתה תצליח להזדהות עם הרע ועם הטוב. זאת אומרת, שאתה תתיידד כאילו אלוהים הוא מחוץ לטוב ולרע. מה זאת אומרת מחוץ לטוב ולרע? זאת אומרת שכשאלוהים מסתכל במראה, הוא רואה גם את השטן וגם את המלאך הטוב. מי זה המלאך הטוב ביהדות? מטטרון, נכון? זה שם בקבלה. יש מטטרון, זה נקרא הסגן של אלוהים. בגבריאל. לא, זאת, מטטרון הוא נחשב הכי, הכי, הכי רציני. הכי גבריאל בעזריאל לא תגיד, לא? לא, הם בדרך. אז מה שאני בא לומר, מה כך עכשיו תראה? בפועל, ביום יום, בפועל, יש רגעים שטוב לך, ויש רגעים שרע לך. עכשיו, כל הרגעים כולם, תמיד גם טוב לך ותמיד גם רע לך, שלה במינונים. זאת אומרת, יש רגע שטוב לך יותר, יש רגע שרע לך יותר. אבל תמיד, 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 גם טוב לך וגם רע לך, שלה בעוצמה, יפה. עכשיו, מה זאת אומרת להיות אלוהים? אתה כרגע לא אלוהים. מה זאת אומרת לא אלוהים? כשקורה לך דבר רע, תראה, כשקורה לך דבר טוב, אתה אומר, זה אני רוצה. כשקורה לך דבר רע, אתה אומר, זה אני לא רוצה. עכשיו, אלוהים, כל מה שקורה, מה הוא אומר? זה אני רוצה. אם קורה טוב, אם קורה רע, הוא אומר, זה אני רוצה. עכשיו, ברגע שאתה אומר, אם נגיד אני מביא לך כוס מים, אתה אומר, אני רוצה. זה כרצוני. אם אני שופך עליך כוס מים, אתה אומר, זה נגד רצוני. עכשיו, מי לעולם לא יגיד, זה נגד רצוני? אלוהים. אם תביא לו כוס מים, או אם תשפוך עליו כוס מים, יגיד, זה רצוני. או שהוא תמיד יגיד, זה לא רצוני, או שהוא תמיד יגיד, זה כן רצוני. אבל לא יכול להיות שהוא יגיד, זה רצוני, זה לא רצוני. מה זאת אומרת? אתה עושה הכל. מה זאת אומרת? זה לא... מה שאני בעצם מנסה לומר, שלהיות אלוהים, הכוונה היא להסתכל על דברים בפרספקטיבה של אלוהים אמיתי. מה זאת אומרת אלוהים אמיתי? המקום שבו אין הבדל עדיין בין טוב לרע. ואז כל מה שקורה לך, אתה רואה את זה מאותו מקום. עכשיו, זאת אומרת, יש שניים. יש גם אותך ביום-יום, שאם מביאים לך מים תיקח, אם שופכים עליך מים תברח, נכון? אבל בו זמנית, בתוכך עמוק, תרצה את שניהם. כאילו, תחווה אותם באותו צורה. לא בצורה מנוגדת. עוצמה. מה אתה מבין? לא שאני מבין שמעשה אלוהים זה הכל, זה גם הטוב וגם הרע. היא פרספקטיבה של העין. שהוא אחד, שהכל אחד, אז יש בו את כל הצדדים. הוא יותר טוב, הוא יותר טוב, יותר רע. אין משהו שהוא יותר טוב או יותר. כי אם יש משהו שהוא יותר, אז הוא לא ראשון. כי הראשון הוא לא יותר, הוא הבסיס. ממנו תבנה מה שאתה רוצה. זה קטע גם כן, כי אם נניח היה אלוהים שיצר את הרע, את הטוב, אז יש גם אלוהים שיצר את הרע, כאילו הוא לא יבד. כן, אם אלוהים עושה את הטוב, אלוהים עושה רק טוב, אז מי עושה את הרע? השטן. ומי עשה את השטן? אלוהים. אז מה, זה קומבינה פה? כן. כאילו זה שיגעון, כי אם
כמו, זה לא אני, זה היד שלי. כאילו, מה אתה מבלבל את המוח? אתה שולחת, כאילו, זה אתה. לא, אלוהים אומר, לא, נתתי לך בחירה. מה זה נתת לי בחירה? למה, מה, אני עכשיו מנהל את עצמי לבד? אתה עדיין אלוהים. אלוהים, הוא מנהל את הכל, כל הזמן. תבין, אז צריך לקחת את החרשת. פה אני שואל את השאלה לגבי בחירה, כן? אז זה אומר שאין לנו בחירה בכלל. אבל בוא נעשה את זה בנושא נפרד. אז רגע, בוא נסכם את הקודם. אז מה הסיכום שלנו? תבין, כי צריך לעשות סדר בראש. כי עכשיו אנחנו יכולים מפה להסתף למיליון מקומות. אז מה אמרנו? אתה, מה הייתה השאלה שלך? תמיד חוזרים לשאלה ומה התשובה? מה הייתה השאלה הראשונה? מה שאלת? השאלה היא, למה אלוהים רוצה שנסבול? ומה התשובה? עכשיו, ממה נובעת השאלה? היא מבוססת על הנחת יסוד. השאלה עצמה נובעת מהנחת יסוד שאומרת, אלוהים לא יכול לרצות שאני אסבול. למה? כי אלוהים הוא. למה שאלוהים לא רוצה שתסבול? כי השאלה... השאלה אומרת, אם אני אלוהים, למה אני סובל? או איך אלוהים רוצה שאני אסבול? עכשיו, השאלה הזאת נובעת ממחשבה שאומרת, לא יכול להיות שאלוהים ירצה שאני אסבול, כי אלוהים הוא רק טוב אולי. יפה? אז מה התשובה? התשובה של אלוהים זה כל הפרספקטיבות. הוא גם רע, הוא גם רוצח, הוא גם בורא, הוא גם הכל. הוא גם הורג אנשים, והוא גם מחיה אנשים. זאת האמת, לא? מה? כשמישהו נולד, אומרים זה מאלוהים, וכשמישהו מת... זה גם אותו אחד, זה אותו השלכת והפריחה, זה אותו כוח עושה את שניהם. זה לא, אתה אומר, לא, הפריחה איזה יופי והשלכת. רגע, אבל זה אותו מנגנון. עכשיו, מה זה אלוהים? המנגנון. אותו מנגנון שעושה את הדברים שנראים לך כטובים, הוא עושה את הדברים שנראים לך כרעים, אבל זה אותו מנגנון, זה לא מנגנון אחר. אבל הוא עושה את זה כדי שנוכל להבין. למה הוא עושה את זה? עכשיו, ולמה הוא עושה את זה? אתה יודע למה הוא עושה את זה? למה הוא עושה את זה? תחשוב בהיגיון. אם אלוהים זה הכל, אז למה הוא עושה משהו? מכל הסיבות האפשריות. תבטא? אם אלוהים שווה השלם הראשון, אז אי אפשר להגיד אלוהים עושה כדי ש... אז מה עם השאר? ומה עם שאר הסיבות? אולי אלוהים עושה כדי לעשות חרה? תבין, אתה אומר, לא, אלוהים לא יעשה, למה לא? אלוהים עושה גם כדי לעשות לי טוב, וגם כדי לעשות לי רע, גם כדי שאני אבין אותו, וגם כדי שאני לא אבין אותו, גם כדי ללמד אותי משהו, וגם כדי להתעלל בי. אתה אומר, מה, אתה מבין? כי אלוהים לא יכול להיות שהוא עושה רק. אם לאלוהים היה לו כוח שאומר, הוא עושה רק כדי ללמד אחרים משהו, אז איך יכול להיות שיש אנשים שעושים כדי לפגוע? מאיפה מגיע האופציה הזאת של לפגוע? גם אלוהים. זאת אומרת, אלוהים בתוכו יש לו את האופציה לעשות כדי לעשות רע, ולעשות כדי לעשות טוב. אז למה הוא עושה? גם בשביל זה וגם בשביל זה. מה הבאת? שאלוהים יש לו את האופציות לעשות את כל, גם את הרע וגם את הטוב בעצם. אז למה אלוהים, אבל למה אלוהים עושה את כל הדבר הזה? למה הוא עושה, למה הוא גורם לאנשים לסבול לפעמים? מה זה סיבה? מה הוא מנסה להשיג בזה? לא שהוא מנסה, הוא פשוט, הוא הכל בעצם, הוא גם הטוב וגם הרע וגם... עכשיו בוא אני אחדד לך יותר מזה, אלוהים מחויב, אני אגיד לך עוד דבר, תקשיב, אם אני אגיד שאלוהים עושה כי, זאת אומרת שהוא לא אלוהים. למה? למה? כי אם הוא עושה כי, זאת אומרת שיש מעליו מישהו, הוא לא תעשה. הסיבה. הוא לא עושה כי משהו. היא האלוהים שלו. הוא!